גם אם קוראים אותה ב-17 בתמוז, זה לפני 3 השבועות. למה? כי אז 17 בתמוז הוא נדחה. אין מציאות שקוראים פרשת בלק בתוך 3 השבועות. למה בעצם? זה בא ללמד אותנו שיש 2 סוגי גאולה. יש גאולה שהיא הפתרון הסופי של הגלות. מה נעשה עם הגלות? תבוא הגאולה, נפתור את בעיית הגלות. יש גאולה שהיא ערך בפני עצמו. היא מעלה בפני עצמה, לא צריך גלות בשביל הגאולה הזו. הרי כשבלעם ניבא על משיח האחרון, עוד לא הייתה גלות. עוד לא נבנה בית המקדש, בטח שלא נחרב בית המקדש. אז המשיח שם הוא לא היה משיח שבא לתת פתרון לגלות. אלא להפך, הוא אומר, כל מוציאו ממצרים. עם ישראל יצאו ממצרים, עלו דרגה, הם עתידים לעלות עוד דרגה בביאת המשיח. עכשיו, כשאנחנו מחכים לגאולה, לאיזה סוג של גאולה אנחנו מחכים? אם אנחנו מחכים לגאולה שהיא הפתרון הסופי של הגלות, זאת אומרת, איפה אנחנו מונחים? ברגש האבלות והחורבן. אנחנו מנסים להתמודד עם הגלות בדרך של תיקון. אבל כשאתה מנסה להתמודד בדרך של תיקון, זה כמו הצד הגלוי של התענית, לפי ההלכה, שצריך להתענות. אבל אם אתה קולט את הפנימיות, שהמשיח האורגינל, זה המשיח של פרשת בלק, שהוא יוצא מפיו של בלעם, כן? אבל הוא תכלית הטוב הפנימי, שהוא בכלל לא קשור למציאות של הגלות. אז ממילא אליו מתחברים לפני התחלת 3 השבועות. זה גאולה שהיא לא צריכה לבוא כפתרון לגלות, אלא כערך בפני עצמו. או נחדד את הדברים בצורה יותר חדה. למה אנחנו מחכים? לבית המקדש השלישי. בית המקדש השלישי נחרב פעם? אף פעם לא נחרב. הרי אנחנו לא מחכים לבית המקדש הראשון שנחרב, שהוא זה שיבנה. או לבית המקדש השני שנחרב, שהוא זה שיבנה. מחכים לבית שבכלל לא נחרב. זאת אומרת, אנחנו מחכים באמת בפנימיות לגאולה שאין לה שום שייכות לגלות. נכון שבית המקדש השלישי הוא נקרא גם משולש, כי הוא יכיל בתוכו את מעלת בית הראשון ומעלת בית השני. זה לא שאנחנו מתעלמים ממה שהיה, להפך מכלילים את כל המעלות. אבל השאלה היא איפה רגש הלב מקוון. כי אנחנו מדברים על דברים מאוד נשגבים. בפועל אנחנו עם הרגליים דורכים בגלות. עדיין נמצאים על אדמת הגלות. אבל השאלה היא לאיפה הלב מכוון. אם הלב מכוון לרגש האבלות והחורבן, אז זה כמו משל, הרבי משתמש פה בשיחה לראשונה בביטוי ייחודי יוצא דופן. הוא אומר שאנחנו עכשיו בתקופה שלנו נמצאים על סף התחלת הגאולה. עכשיו תחשבו כמה זה מדויק. מה זה נקרא להיות הסף? הסף זה מפתן הדלת. מה מבדיל את הסף מכל מקום אחר? כשאתה נמצא מחוץ לבית, הכי קרוב לדלת, הכי קרוב לפתח, אבל עדיין מילימטר אחד מחוץ לפתח, איפה אתה נמצא? בחוץ או בפנים? בחוץ לכל הדעות. מה שלא תעשה אתה בחוץ. כשאתה עברת את המפתן, ואתה נמצא בתוך הבית, מה שלא תעשה אתה בפנים. אבל מה קורה כאשר אתה נמצא על הסף? אתה ממלא בנוכחות שלך את המפתן. אז פה זה תלוי רק בך. זה תלוי רק בך. אם אתה תסתכל החוצה, מה תראה? רק את החוץ. אפילו טיפת פנים לא תראה. תוכל להישבע שאתה נמצא בחוץ. כי מה שאתה רואה זה רק חוץ. אם אתה תסתכל בפנים, אתה תראה רק פנים. זאת אומרת, זה מין מצב כזה, שמה נבחן המקום שלך. נכון? כמו ערב שבת, שאתה יכול לקבל את השבת, או עוד לא לקבל את השבת. בדיוק, תואמי החיים זכו. בזמן שיש גזירת המלכות שתיארנו קודם, זה מצב שתרצה או לא תרצה, יש צום, הדגש הוא על חודש תמוז, י"ז בתמוז, אז עיקר העניין זה רגש האבלות. כשתבוא הגאולה ויהיה שלום, תרצה או לא תרצה, אסור להתענות. להפך, זה יהיה הימים הטובים הכי גדולים. אבל בתקופה שלנו שבטלה גזירת המלכות, ואין שלום, ונמצאים על סף התחלת הגאולה האמיתית והשלמה, זה תלוי, העבודה היא ברגש. שאם אתה נותן מקום לרגש האבלות בעיקר, אז אתה רואה גלות. אם אתה נותן מקום לרגש ההכנה לגאולה השלמה, אתה מתחיל לחיות את הגאולה. עכשיו הרבי אומר שנהיה ממוקדים באתגר שלנו, חשוב לדעת שזה קשה, זה עבודה קשה.
מי שינסה לתרגם את הדברים הלכה למעשה, וינסה לחיות עם מחשבה של גאולה ועם רגש של גאולה, רגש של הכנה לגאולה, אז רואים שנתקלים בקושי. ולמה נתקלים בקושי? כי אנחנו אנשי גלות. גדלנו בגלות, וזה מה שאנחנו רגילים. אז נשאלת השאלה, מה הפתרון? איך אני יכול לעשות את השינוי התודעתי שישפיע גם על הרגש? זאת אומרת, שינוי לבבי. שרגש הלב יהיה מכוון להכנה לגאולה, לאותו בית מקדש שבכלל לא נחרב אף פעם, לאותה גאולה שהיא גאולה של בלק ולא של פנחס. היא גאולה שלא שייכת לגלות בשום דרך, לפי שום מנהג של שום עדה. על ידי לימוד ענייני משיח וגאולה שבתורה. ופה הרבי מסביר, ובזה נסיים, מין קונפליקט. פעם אחת כתוב דבר מאוד מפורסם, שאין משיח בא אלא לא, אלא בהיסח הדעת. פעם אחרת מלמדים אותנו שצריך להתבונן ולהתכוונן למשיח ולגאולה. איך זה מסתדר ביחד? הרבי בא ואומר דבר מאוד נפלא. הוא אומר, הסחת הדעת זה לא כשאין לך דעת, אלא כשיש לך דעת. אם אין לך דעת, אז איזה הסחת הדעת יש לך? זאת אומרת, אתה חייב ללמוד ענייני משיח וגאולה שבתורה באופן של העמקת הדעת, העמקת מחשבה וההתבוננות. ואז אתה עולה למעלה מן הדעת. וזה המקום שאתה נוגע בדברים, בגאולה. זאת אומרת, הדרך הזו להתרומם מעל מציאות הגלות, זה לא דבר קל, זה דבר קשה בהצהרה, במוצר זה דבר קשה. על הדרך להתמודד איתו על ידי לימוד ענייני משיח וגאולה שבתורה, ולימוד הלכות בית הבחירה, שזה בעצם ההלכה למעשה בשלושת השבועות האלו, צריך ללמוד את ההלכות של בית המקדש, גם בית המקדש השלישי, שלא נחרב מעולם, והלימוד והעמקה וההתבוננות והדעת בכל זה, היא מאפשרת לנו לעלות למעלה מן הדעת, ולהיות מחוברים באמת לגאולה האמיתית והשלמה שתבוא ותתגלה תקף ומיד ממש. אז שוב לחיים, שגות יום טוב, חג גאולה שמח, וששוב נזכיר רפואה שלמה וקרובה ממש לחיים אליעזר ליפמן בן דבור עליה. לחיים. בוודאי, לכבוד.